כן, זה בעיה. יופי, יופי, יופי. יופי, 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 יופי. יופי, דניאלה. בני! נו! מה קרה? איזה שטויות, ממש היה פורוורד פאס. דריה! דריה! אליס! אליס! שימי לב! קחו את זה! קחו את זה! יאללה, זה שלכם, ירושלים! יאללה, גלר, תהיי מוכנה! יופי, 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 יופי! איזה שטויות! לא נורא, יאללה, תעלו, תעלו, תעלו! לחץ, לחץ! יאללה חגית! תעלו עליהם! תעלו עליהם מיד, גלר! תעלו עליהם בטאקל, טאקל, בום, בום, בום! יופי! יופי! הלאה, מיכל! טאקל! טאקל! על הלוויות! על האדון בלון. אוו, אוו, שלח מיכל, שלח מיכל! טוב מאוד! על הבקס! כדור להוציא בני! לסדר גם! גם! בסדר, אבל הוא לא... יופי, ירושלים! טוב מאוד, בנות! יופי, יופי! אליס! אליס!
גם שורות. מים? סט. טוב, מיכל! עלי, תכנסי! הלאה, ליסי! טוב, יופי, יופי, יופי! יופי, אליס! אליס, שוב פעם, שים לב! פייקאפ! טוב, יופי אליס, יופי! לא נורא! יופי של סקרום, בנות! יאללה, דריה, תתעוררו כבר, תתעוררו! באמת, מתי? תפסיק! אליס, שימי לב! יופי בנות, יופי סקראם! החזק, הסקראם שלכם! זה שלכם, אליס! יאללה, תעלי עליה מהר! קום! מים? סט! על המיכה! יופי, יופי, בסדר, בסדר, בסדר. אותו דבר, חזק, חזק, חזק! יאללה, מיכאלי! יופי, לאן! עלה, הגנה! קו, קו! טוב! יופי! פספסתי את זה לגמרי. לא היה נכון? לא, אבל פספסתי את זה. תראו לי. יאללה, סקרום חזק! אליס! קחו את זה! קחו את זה! יאללה, לביאות! תעשו מזה טרי! הגנה! לחץ! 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 יאללה לביאות! זה שלכם, תל אביב! זה שלכם! יאללה קברסקי! חמש מטר! חי את זה מהבא! חי! חי! כן! שלך, חגית! יאללה, טוב מה... יופי, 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 קברסקי! כל הכבוד! יופי, קברסקי, מעולה! מעולה! מעולה, קברסקי! יופי, חזק, חזק, חזק! קברסקי, אדירה אחת! אוץ'! על ירושלים! עלי, עלי, עלי! כן!
אבי בנות!